רגע לפני השיר הבא, הגיע הזמן שתתחילו לזמר. איזו אמא לא שילמה לבד הכיתה, אה? אמא של יואב, תודי שזו את. במקום לרדוף אחרי ההורים, הכירו את פייבוקס, אפליקציה לאיסוף כסף קבוצתי. אז מה עושים, בוני? אותו. מה עושים? תראה, קודם כל ממשיכים בפעילות, בפעילות הסברה, מנסים להטמיע את הסיפור הזה, ובסופו של דבר, בסופו של תהליך, חייב להיות מצב שבו שחקן, כדורגל, מוסלמי, ערבי, ישחק בביתר ירושלים. זה תהליך לא הגיוני שיש קבוצה אחת.